היי נועם, תודה שהבאת את הכיתה שלך. אוי, נפלא. בטח. אני תמיד הייתי גם וגם. סוריה, תחזרי רק על השאלה במיקרופון. שאני אספר את המעבר ממוזיקאית לכותבת שירים. למשוררת של שירים ששרים. שזה ז'אנר מאוד ספציפי בכתיבה. זה לא כמו משוררת פרסה של פואטרי. זה שירים שמכוונים למוזיקה, הם מקשיבים למוזיקה, ומתכוונים לביצוע של זמרים. אני תמיד הייתי גם וגם, הייתי גם מגיל 11 ניגנתי כינור, והייתי כנרת קלאסית, ואחר כך ניגנתי בטכניקה קלאסית, ניגנתי בלהקת רוק עם ספרינגסטין, עם ברוס ספרינגסטין והאיסטריט בנד, אבל הכתיבה בעצם הקדימה את הנגינה. אני התחלתי לכתוב מהזמן שהתחלתי לכתוב, שאחותי לימדה אותי לכתוב בגיל 5, ובגלל שגם היא כתבה שירים, אז אני העתקתי מאחותי. וזה תמיד היה שניים, רק כל פעם, ואחר כך נהייתי בכלל שחקנית, ורקדתי, ורציתי לשיר, והתחלתי לעבוד עם קורין אלעל על דיסק משלי, ואז נהייתי בהיריון, והחלטתי שאני מפסיקה את הכל, ואני נשארת בבית עם הילדים שלי. כי פשוט לא יכולתי אחרת, ולא היה אכפת לי בכלל שאני עוזב את הכל. ואז השיווי משקל, באמת הכל התרכז בכתיבה, כי נורא קל לכתוב שירים שמגדלים ילדים קטנים, אפשר לעשות כביסה ולעשות מרק ולשחק על השטיח, כי שיר זה יצור קטן. יכול לקחת גם 3 חודשים או 3 שנים לכתוב שיר טוב, אבל הוא קטן במהות שלו, לא צריך לדגור, זה לא כמו לצייר על קירות של אולם התעמלות במשך שנים, שזה רומן נגיד, שגם את זה גם כן עשיתי אחר כך. כמה כאלה? 2. איך היה המעבר? כשוויתרתי על זה, ויתרתי על זה בלב שלם, ובכלל לא חשבתי פעמיים. ועם השנים התחלתי נורא להתגעגע, וניסיתי איזה פעם, היה ערב שירים שלי בפסטיבל הפסנתר, וחשבתי אולי אני אנגן גם. וזה היה נורא, אחרי שעזבתי את הכינור כל כך הרבה שנים, זה כמו התנ״ך, אם תעזבני ליום ליומיים עזבקה, יותר גרוע מהתנ״ך. זה נשמע נורא, וכאב לי אגב, ומשפחה שלי היו מסלחנים עד חצי מתים עם סותמים את האף, לא להגיד כלום. והבנתי שאני לא אוכל לחזור לשם, אבל השירה שוויתרתי עליה ועישנתי המון סיגריות, ממש המון, חנקתי את עצמי באופן רציני, כנראה די מכוון. יהודה פוליקר שם לזה סוף לשתיקה הזאת. אין לי מושג למה. ממש המון פעמים אני שואלת אותו והמון פעמים הוא מנסה להגיד לי שבגלל ככה ובגלל ככה ובגלל ככה, אבל הוא שם לזה סוף, והוא שירים שלנו שהוא התחיל להלחין, שירים שלי שהוא התחיל להלחין, הוא הודיע לי שאני אשיר אותם, ודי. ואז עשיתי מה שצריך. נשכבתי לרצפה ופרצתי בבכי. וגם היום אני לא יכולה להגיד שאני זמרת, אבל אני חזרתי לשיר, ואני... ומי כאן מסכימה לשיר איתי? וזהו, וזה באמת, זה באמת כמו, קצת כמו לחזור לחיים. אבל מעבר לזה, זה קצת קשה לי